לפני פסח אנחנו נוהגים מדי שנה ללמוד משהו מתוך ההגדה. ואומנם כבר בשנים הקודמות למדנו את זה, אבל תמיד יש חידושים בדבר. וזה אחד הדברים שהרבה היו תמיעים על זה, שהליל הסדר זה לילה מאוד מאוד קדוש, וכמו שמובא בספרים הקדושים, שבלילה הזה למעשה זה באמת לא לילה. בחיצוניות אין שמש, אבל בפנימיות זה נקרא הערה של יום. אין אף לילה בשנה שיש כזאת הערה. זה נקרא שמגיעים כל ההשפעות וכל המוחין, שבימים, ביום שבת ובשאר הימים טובים, לא בכל יום טוב זה מגיע, אבל כשזה מגיע זה רק ביום מגיע כאלה השפעות. ובליל הסדר זה הכל מגיע בבת אחת. לכן זה, על זה נאמר, לילה כיום יאיר, הליל הסדר. אז בלילה הקדוש הזה, שכולו סודות נוראים ואורות גדולים מאוד, ההגדה מסיימת בדבר תמוע, בפיוט שהוא נראה מאוד מאוד תמוע, הפיוט הזה. הפיוט שנקרא חד גדיה. לכאורה, בכזה לילה, עם כזה קדושה, אז מה מסיימים לנו? אומרים, עשה באבא שקנה גדי, ובחתול, ואכל את הגדי, ובא אחר כך כלב, ונשך את החתול, והמקל היכה בכלב. זה לכאורה, זה לא מובן. מה עכשיו לפיוט הזה וללילה הזה? החידה כותב שהיה מעשה באדם שלעג על הפיוט הזה, והחידה אומר, ומשמיים הנישו אותו. מדוע? כי באמת, כשחכמים, אנחנו לא יודעים מי כתב את הפיוט הזה, אבל כשחכמים כותבים פיוטים, אז אנחנו צריכים לדעת שזה כדברי חכמים חידות. זה הכל רמזים לדברים מאוד מאוד עמוקים. לכן אומר הגאון מווילנה, שבפיוט הזה, אחד גדיה, נרמזים כל הסודות מבריאת העולם ועד הגאולה, וכל מה שעובר על עם ישראל בכלליות, ומה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי, הכל נרמז בתוך הפיוט הזה. אז בעזרת השם היום אנחנו קצת נלמד קצת מה זה הפיוט הזה חד גדיה. אבל לפני זה גם נזכיר משהו שגם אנחנו תמיד אומרים את זה לפני פסח. אתמול למעשה היום בבוקר ישבתי עם יהודי תלמיד חכם, ושאלתי אותו אם הוא יודע מה היה השטח של ירושלים בזמן בית המקדש. אז החומות האלה, היום שאנחנו קוראים לזה החומות של העיר העתיקה, זה חומות חדשות, זה מתקופת הטורקים. הייתה חומה, לירושלים הייתה מוקפת חומה. העיר ירושלים היא לא הייתה עיר גדולה מאוד, היא הייתה כוללת כמובן את אזור הר הבית, בית המקדש, כל האזור של הכותל המערבי, ויורד דרומה, מה שהיום נקרא הכפר הערבי סילואן ועיר דוד והר ציון. אז כל זה היה השטח של ירושלים. למעשה מצד השטח, אז ירושלים הייתה בערך בגודל של ירושלים, של העיר העתיקה היום. זה היה בערך הסדר גודל של ירושלים. אולי קצת יותר גדול, אבל לא הרבה יותר גדול. מספרת הגמרא במסכת פסחים, בדף סמך ד', שפעם היה מלך בישראל, קראו לו אגריפס, ואגריפס רצה לדעת כמה עלו לירושלים באותה שנה. אבל אנחנו יודעים, כידוע, אסור למנות את ישראל, לכן הוא לא ספר את העם שעלה לירושלים, אלא הוא אמר לכהנים, מכל קורבן של פסח, תשימו כליה אחת בצד. הכוונה, אחר כך מסבירים המפרשים, שעל כל כליה, אם שמו את הכליות בצד, יעלו לוקחים איזה חפץ, וכנגד כל כליה, היו שם מסיימים שם איזה מטבע או איזה חתיכת עץ, ולמחרת ספרו כמה קורבנות פסח הקריבו באותו שנה בירושלים. אומרת הגמרא, באותה שנה הקריבו בירושלים 1,200,000 קורבנות פסח. 1,200,000. אומרת הגמרא, ועל כל קורבן וקורבן, יש לך לפחות, הכי פחות, 10 אנשים שנמנים על הקורבן. כי זה לא כל אדם מביא קורבן,
כי התורה לא רוצה, זה כתוב בפרשה, בפרשת בו, התורה לא רוצה שיישאר, אדם לא יכול לאכול כבש שלם. לכן צריך כל המשפחה, ואם זה משפחה קטנה, אז כמה משפחות, אז זה כמה אנשים ביחד כדי לא להביא את קורבן פסח לידי נותר, שלא יזרק. זה קודשים, אז אנחנו רוצים שלא יבזבזו סתם קודשים. אז לכן אומרת הגמרא, לפחות על כל קורבן פסח היו 10 אנשים, זה המינימום, 10 אנשים שהיו על קורבן אחד. והיו קורבנות של יותר מ10 אנשים. זאת אומרת שבאותה שנה היה בירושלים 12 מיליון איש. באותה שנה היה בירושלים. וכל זה היה בתוך השטח שאמרנו, זה העיר העתיקה. אנחנו צריכים לחשוב, תראה לעצמנו עכשיו 12 מיליון איש בתוך העיר העתיקה. ועל זה אומרת הגמרא, ולא אמר איש, צר לי המקום מללון בירושלים. עכשיו, 12 מיליון איש, למעשה הם לא באו לשעתיים שלוש, הם באו לשבוע ימים, לכל הפסח. כי לא היו הולכים אחרי ליל הסדר הביתה. העלייה לרגל הייתה כל השבוע. זאת אומרת, 12 מיליון איש נמצאים בשטח של ירושלים, במשך שבוע ימים. ואף אחד לא התלונן שצר לו המקום. ועכשיו, איך היו מכינים את הקורבן פסח? היו הולכים בערב פסח, אחרי חצות היום, היה כל קבוצה, כל משפחה הייתה שולחת שליח אחד עם הקורבן פסח לבית המקדש, כדי לשחוט את הקורבן, להקריב את החלקים ששייכים להקריב על גבי המזבח, ואת כל הקורבן היו מקבלים שלם. והיו צולים את, הקורבן, כל משפחה הייתה צולה את הקורבן. זאת אומרת, היו צולים את הקורבן בלילה. בלילה, בליל הסדר. היו צולים, היו עושים מנגלים. למה יהודים אוהבים מנגלים? זה הכל, זה הכל משתלשל מבית המקדש. אצל עם ישראל זה הכל קודש. גם המנגלים זה קודש. אז היו עושים, התורה אומרת שקורבן פסח צריך לאכול אותו צלי. אסור לו, לא מבושל, לא חצי מבושל, לא נע, לא מבושל במים, רק צלי אש. היום מה שהיו עושים מדורה, הגמרא מסבירה בדיוק איך זה היה, והיו עושים צלי. זאת אומרת שהיה בירושלים, באותו שטח שאמרנו של העיר העתיקה, היה 1,200,000 עכשיו מנגלים. אף אחד לא יכול להבין מה זה. הריח של קורבן פסח היה מגיע, אומרת הגמרא, עד יריחו, היו מריחים. והיו עושים את זה בחצרות, ועל גגות, ובתוך בתים. והכל היה מלא, היה מלא. אז ה-12 מיליון איש היו עושים את קורבן פסח. המעניין הוא שהגמרא אומרת שאיך היו, מה היה סדר ההקרבה של הקורבן. הסדר של הקורבן היה מחצות היום עד שקיעת החמה צריך להקריב את כל הקורבנות פסח. כי הזמן של להקריב זה מחצות היום עד שקיעת החמה. הגמרא אומרת, ומעולם לא הגיעו לשקיעת החמה. הכהנים היו כל כך זריזים במלאכתם שהיו גומרים, לפני השקיעה היו גומרים את כל הקורבנות. היו מספיקים לשחוט את כל הקורבנות. ואיך היו שוחטים? אומרת הגמרא שהיו נכנסים ב3 קבוצות, זה נקרא 3 כיתות. 3 קבוצות היו נכנסים לתוך בית המקדש, זה היה המקום שנקרא עזרת ישראל, שם רק לשם מותר לישראל להגיע, הכהנים יש להם עוד עזרה יותר פנימית, אבל עזרת ישראל זה מקום מסוים היה בבית המקדש, ולשם היו נכנסים ב3 קבוצות. אז אם יש לנו 1,200,000, אז זה פשוט להבין שכל קבוצה הייתה 400,000 איש, וצריך לזכור, זה 400,000 איש שנכנסים עכשיו עם 400,000 כבשים לעזרת ישראל. מה השטח של עזרת ישראל? השטח של עזרת ישראל, האורך 135 אמה, זה בערך 65 מטר, הרוחב 11 אמה, 5.5 מטר. אז בשטח של 65 מטר על 5.5 מטר, 400,000 איש עם 400,000 כבשים, ותוך שעה וחצי הכהנים שוחטים את כל 400,000 כבשים. זה לקח להם שעה וחצי, כל קבוצה שעה וחצי. אז אנחנו רק מקבלים, אם עושים חשבון, כמה דקות יש לנו בשעה וחצי? 90 דקות. אז לשחוט ב-400,000 כבשים ב-90 דקות. אז כמה היו שוחטים בדקה? 400,000 לחלק ל-90, אז זה יוצא 40,000 לחלק ל-9, זה יוצא בערך 4,500. 4,500 כבשים היו שוחטים בדקה בבית המקדש. אין שום ייצור היום בעולם
שיכול לעבוד בכזה קצב. כמובן שכל זה רק מלמד אותנו עד כמה מציאות בית המקדש הייתה מעל המקום ומעל הזמן. שבכלל לא היה, לא היה טבע בכלל. בבית המקדש זה לא היה בכלל טבעי. אבל לפני כמה שנים תלמיד חכם עשה עוד קצת חשבונות בדבר הזה, והוא אמר כמה קורבנות הקריבו באותה שנה בירושלים. אז 1,200,000 קורבנות זה כבר, זה הקורבן פסח. אבל התורה אומרת שכל אדם, כל איש זכר, כל איש שעולה לירושלים, בעולה לרגל, צריך להביא עוד שתי קורבנות. אחד זה עולת ראייה, ואחד זה נקרא שלמי חגיגה. אז כלומר, כל זכר מגיל 13 ומעלה צריך להביא שתי קורבנות. אז כמה היו הזכרים, אם היו 12 מיליון איש, לפחות 6 מיליון, לפחות 6 מיליון זכרים היו, זאת אומרת שהביאו עוד בעצם 12 מיליון קורבנות, שעולת ראייה ושלמי חגיגה. אז וזה לא כולל את כל החיובים של כל אדם. כי במשך השנה, בזמן בית המקדש, אדם היה מתחייב בקורבנות. אם היה עושה, בשגגה איזשהו חטא, או איזשהו סוג של אבון, אז יש חטאות, יש אשמות. וחוץ מזה גם, עם ישראל רוצה לנדב לבית המקדש, נדבות ונדרים. היו מנדבים, נדבות ונדרים. אז כל אדם היה לפחות, בממוצע, מגיע עם עוד קורבן אחד או שתיים, לפחות שתי קורבנות. זאת אומרת שאנחנו מגיעים בעצם שבאותה שנה היה בערך, הקריבו בפסח של אותה שנה, בערך לפחות 30 מיליון קורבנות. כל זה בשבעה ימים. בשבעה ימים היו מקריבים 30 מיליון קורבנות. אז ראיתי לפני כמה שנים שמישהו כתב מכתב, הוא עלה, עלה לרגל ירושלים, והוא מספר את מה שהוא ראה בירושלים. אז הוא אומר שבערב החג, ערב חג הפסח, הוא עמד והוא ראה, הוא עמד בירושלים והוא ראה שכל הערים מסביב לא רואים את האדמה. כל הערים מסביב זה רק כבשים. כבשים, עיזים, אילים, בפרות, הכל זה רק לקורבנות. כי כל הסוחרי הדרים היו מביאים במשך חודשים, היו מביאים את כל, את כל הדרים שלהם לטובת הקורבנות, לצורך הקורבנות. היה שם השוק הכי גדול בעולם. במשך שבוע ימים היו מוכרים, היו שם מוכרים בערך 30 מיליון קורבנות, בהמות לצורך הקורבנות. זה רק מצד הקורבנות. אבל עכשיו אם נתחיל לחשוב, הרי במשך שבוע ימים, מה היו אוכלים בעיקר? בשר, אין שמחה אלא בבשר, ויין ומצות, כמובן מצות. אז יהודי, כמה יהודי צורך לפחות, מינימום, במשך שבוע ימים, כמה מצות הוא צריך? לפחות 2.5 קילו במשך כל השבוע, ונזכור, אז זה היה אוכל, לא היה מה הדבר נוסף. 2.5 קילו, זאת אומרת שהיו צריכים להכין באותה שנה בירושלים 30 מיליון קילוגרם מצות. ולהתחיל לעשות חשבון של היין, 2.5 בקבוקי יין כל אחד שותה, כולל אל הסדר, 30 מיליון בקבוקי יין. אז זה היה ליל הסדר, זה היה פסח בירושלים, בזמן בית המקדש. אנחנו מספרים את זה קצת לעורר את הלב, לעורר את הלב שנזכה, בעזרת השם, השנה גם כן נזכה, יבנו את בית המקדש, אז הנשיא של איראן יעשה תשובה וישלח בהמות לארץ, הולנד יעשו תשובה, כולם ישלחו את הבהמות שלהם, שיהיה להם זכות שיקנו את הבהמות שלהם לקורבנות לבית המקדש. בעזרת השם, כנראה שהשנה כנראה כבר נעשה את הפסח בירושלים. עכשיו בעזרת השם, נתחיל קצת לראות את הפיוט שדיברנו, חד גדיה. הפיוט אומר, חד גדיה, חד גדיה, דזבי נאבא בתרי זוזי. אחר כך בא את השונרה ואכל לגדיה, בא חתול ואכל את האגדי, ובא כלב ונשך את החתול, ובא המקל ויקע את הכלב, ובא אש שרפה את המקל, וכן הלאה. אז כמו שאמרנו, וכמה וכמה צדיקים וגדולי ישראל קצת פתחו לנו פתח להבין ולהתבונן בעומק של הפיוט הזה. כי הפיוט הזה הוא מאוד מאוד עמוק. אנחנו נגיד הקדמה קצרה לפני שנלמד את הפיוט. הקדמה קצרה על הפיוט הזה כדי להבין את הפיוט. מובא הרבה בספרים הקדושים שהעבודה של עם ישראל זה נקרא תיקון המידות. מבריאת העולם
הקדוש ברוך הוא עשה שהמידות יישברו, המידות נפלו. מה זאת אומרת המידות נפלו? הכוונה שנשמה יהודית תבוא לעולם הזה, היא תבוא עם בעיה עם המידות שלה. מידות, תאוות, זה נקרא שהמידות נפלו, כדי שאנחנו נוכל לתקן אותם. אז יש מידה של גאווה, של כעס, קינה וכן הלאה, שבאנו לעולם למעשה, התפקיד הראשון, כשאנחנו מסתכלים על התפקיד של עם ישראל, אז ההסתכלות הראשונה זה, שאנחנו צריכים לדעת, קודם כל זה לתקן את המידות. זה הדבר הראשון. כי אמנם, ודאי זה דבר גדול מאוד, ודבר חשוב מאוד ללמוד תורה ולקיים את המצוות, ודאי זה דבר מאוד גדול, אבל כל זה, זה לתת לנו כלים ודרך ועצות לתקן את עצמנו. כי זה עיקר היהדות. עיקר היהדות זה שנזכה לתקן את עצמנו. נזכן את המידות שלנו וכן הלאה. אז יש, המידות נפלו ונשברו, ואנחנו באנו לעולם לתקן אותם. אנחנו עם ישראל, כל יהודי קיבל חלק, חלק של עבודה. אחת המידות, או יותר נכון, המידה שהכי קשה לתיקון, ובאמת גם הכי חשובה לתיקון, אומר הזוהר הקדוש, זה נקרא מידת הגבורות. יש גבורות. גבורות זה כוחות, הם מתגלים בתוכנו ככוחות נפש. ובעיקר הם מתגלים בשתי בחינות. יותר, אבל בעיקר. אני אתמקד בשתי בחינות. אחד זה כעס והקפדה, שזה גורם לכל המחלוקות, בהבנותינו הרבים, זה גורם לכל המחלוקות בעם ישראל. באמת, כל כעס וכל הקפדה בפנימיות, זה מידה מאוד מאוד קדושה. והחז"ל אומרים שזה נקרא הגבורות. הגבורות שהן כשהן בקדושה, מה תפקידם בקדושה? החז"ל אומרים לנו, כתוב בפרקי אבות, איזהו הגיבור הכובש את יצרו. שכל הגבורות הן נועדו בעצם לא לריב אחד עם השני, לריב עם היצר רע שבתוכנו. זאת אומרת להתאמץ כנגד היצר רע, לכל אדם יש יצר רע. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו, נתן לנו את הכוח הפנימי, הכוח הנפשי, שנוכל להילחם כנגד היצר הרע. אז זה נקרא, כשהגבורות נופלות, הן נופלות לכעסים ולהקפדות. ובאבונותינו ולצערנו הרב אנחנו רואים, הכתוב בזוהר הקדוש שלפני הגאולה יורדים גבורות קשות להתברר. רואים היום, אנחנו מקווים שזה הבחירות האחרונות, שלא יהיו יותר בחירות, אבל ראינו, באבונותינו ראינו איך אדם רוצה להיבחר, אז טוב, אז שמעתי שיש פסק הלכה שהתבטא ללחוץ לשון הרע, בתקופת הבחירות, עכשיו כבר זה חזר, אבל בתקופת הבחירות לא היה הלכות של שנאת חינם, לשון הרע ומחלוקת, לא היה את ההלכות האלה, זה התבטל. ברוך השם שזה נגמר, אז החזירו את זה, ברוך השם. אז ראינו את כל זה, זה נקרא הגבורות הנפולות. הגבורות הנפולות זה המחלוקות, הכעסים וההקפדות. נקודה שנייה בגבורות, זה כתוב, הזוהר הקדוש אומר שהגבורות זה אש. ומה זה אש? אש זה מידה רוחנית. לכל דבר בעולמנו יש שורש רוחני. ואנחנו יכולים לראות מה הטבעה של האש. הקדוש ברוך הוא ברא את טבע האש לעלות למעלה. אש תמיד רוצה, כאילו היא רוצה לטפס, היא רוצה לעלות למעלה. כך יש בלב האדם היהודי מידה שתמיד רוצה לעלות למעלה. זה הרצון, ההשתוקקות הפנימית של האדם, האדם היהודי תמיד לחזור לשורשו. מה זה השורש שלנו? זה דבקות בקדוש ברוך הוא. האדם, תמיד האדם בעולם הזה, באמת השאיפה הפנימית, הרצון הפנימי של כולנו, של כל נשמה יהודית, זה לחזור לקשר שהיה לפני שבאנו לעולם, שהיה לנו עם הקדוש ברוך הוא. כי כל נשמה, כתוב, רבנו אריה הקדוש מסביר, שכל נשמה לפני שהיא באה לעולם, לפני זה, קודם כל היא זוכה לבחינה מאוד, מאוד מיוחדת של קשר ודבקות עם הקדוש ברוך הוא. וזה קיים בתוכנו, ואנחנו כל הזמן שואפים ורוצים לחזור לזה. וכדי להבין את הדבר, זה כמו אם האדם חווה איזו חוויה של תענוג מאוד גדול. היה לו איזה מצב שהוא היה מאוד מאושר בו. היה לו הרגשות מאוד, מאוד לא שגרתיות. וזה עבר המציאות הזאת. כל החיים האדם מתגעגע בעצם אל החוויה הזאת. כך גם אנחנו מתגעגעים למציאות שהיינו לפני שבאנו לעולם. כי הקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו, זה נקרא סוד הייחוד העליון של הנשמות, הוא התביע את זה בתוכנו. לכן אנחנו מאוד מתגעגעים, אנחנו מאוד כוספים לזה. רק העולם מבלבל אותנו, העולם מסתיר את זה. אבל לכן זה נקרא מידת האש, מידת הגבורות שבאדם. הנפילה שלה זה כשאדם נופל לתאוות העולם הזה,
בכלל ובפרט לתאווה הידועה. לתאווה הידועה זה תאוות ניאוף. כי זה, זה כל, את כל כוח ההשתוקקות, כל כוח הדבקות, האדם לוקח את זה, זה הולך לעולם הזה, זה הולך לתאוות העולם הזה. לכן, את שתי הבחינות האלה בגבורות, אחד זה הכעסים והקפדות, ואחד זה התאוות, זה העבודה שלנו כל ימי חיינו, לחזור בעצם אל המקום שהיינו. כי אנחנו תמיד מתגעגעים, יהודי תמיד מתגעגע בעצם למה שהיה. כי זה מוטבע בתוכנו, אנחנו לא יכולים לשכוח את זה, זה יותר חזק מאיתנו. אבל, אומר אחד מגדולי המקובלים, הלשם, אומר בוודאי שהקדוש ברוך הוא מבטיח שבסופו של דבר כולנו נחזור לשם, ולא ידח ממנו נידח, כל נשמה יהודית תחזור לזה. רק השאלה זה באיזה דרך. יש דרכים שונות איך להגיע לשם. בסופו של דבר כולם יגיעו לשם. השאלה רק באיזה דרך. אבל אומר הלשם, באמת הקדוש ברוך הוא שמר, שומר וגונז את הדבר הזה לעתיד לבוא. זה נקרא סוד האור הגנוז. מתי אנחנו מקבלים הערה מהמקום הזה, מסוד התענוג העליון הזה, מתי אנחנו מקבלים? אומרים המקובלים, בליל הסדר אנחנו מקבלים את זה. וזה הסוד של מצה שמורה. מה זה מצה שמורה? שזה האור השמור לכל יהודי שיקבל לעתיד לבוא, אז באכילת המצה של ליל הסדר אנחנו מקבלים הערה מהמקום הזה. לכן אנחנו קוראים לזה מצה שמורה. בפנימיות, הסיבה לשם של מצה שמורה, כי זה נמשך מהאור שגנוז ושמור לנו לעתיד לבוא. אז מכוח זה, אנחנו תמיד משתוקקים לחזור. והגבורות שנפלו, אז או שנפלו לכעס והקפדות, או שנפלו לתאוות העולם הזה. ואנחנו באנו לתקן את זה. באנו לתקן את שתי הבחינות האלה. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, שכתוב הרבה בספרים הקדושים, שהעלייה והתיקון של הגבורות, יש בה שתי מדרגות כלליות. שתי בחינות כלליות בתיקון. הדבר הראשון, לכל אחד, לכל אדם, יש גבורות נפולות. זה שיש לאדם גבורות נפולות, הוא לא אשם בזה. זה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו גבורות נפולות. גם ליוסף הצדיק היה גבורות, היה לו ניסיונות. היו לו ניסיונות קשים, גם לדוד המלך, ולכל הצדיקים היו ניסיונות בדבר הזה. אבל אנחנו צריכים לתקן את זה, אנחנו צריכים להעלות את זה. התיקון הראשון של הגבורות זה, שאנחנו משתמשים בכל הכוחות שלנו, לעבודת השם ולא לתאוות העולם הזה. לא להיכנס לעולם הזה. אדם רואה שיש לו ניסיונות, וברוך השם לכל אחד יש ניסיונות, אז צריך לדעת, צריך לקחת את זה לתוך הקדושה. אדם עכשיו רוצה להרביץ למישהו. יכול להיות שאתה צריך להרביץ, וזה כתוב וחתום מששת מימי בראשית, שאתה הולך, אתה חייב להרביץ ליהודי הזה, ואם אתה לא תרביץ לו, לא אתה ולא הוא לא תגיעו לתיקון. יש כאלה אנשים שככה הם מבינים, שאם הם לא ירביצו לשני, אז הם לא יגיעו לתיקון שלהם. מה תעשה? לפני שאתה מרביץ לו, תרוץ לשדה. לך תצעק לשם. מה לצעוק לשם? אתה מה שאתה רוצה. אולי תבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך להרביץ לו טוב. או אם אתה חושב שיש איזה צד שלא צריך להרביץ לו, אז תבקש מהשם שייתן לך, יראה לך את האמת, את הנקודת אמת. אבל העבודה שלנו זה... זה כל הזמן להעלות את זה, כל אדם יש לו את הדרך שלו, את המסלול שלו, את הבחינה הפרטית והמיוחדת שלו, איך לתקן את זה. אבל אנחנו צריכים לחפש תמיד. רבנו מגלה לנו, התבודדות היא מעלה עליונה עלה מן הכל. לקום חצות, קברות צדיקים, ללמוד תורה, לעסוק בצדקה, חסד, לעזור לשני, שיחות חברים. כל זה, זה עצות וזה דרכים וכלים לעזור לנו להעלות את הגבורות. ויש צדיקים שזכו להעלות את הגבורות. הם העלו את הגבורות למקום עליון, הם מתקנים, תקנו את זה במקום עליון, ובאמת הגבורות שלהם לא נפולות. הגבורות שלהם לגמרי בקדושה. זאת אומרת, כל הכוחות הנפש שלהם זה אך ורק לכבוד השם. יש צדיקים, צדיקים, ודאי זה מדרגה גדולה, אבל יש צדיקים שזכו להגיע לזה. וזה העבודה, זה נקרא העבודה של מסירות נפש. כדי להעלות את הגבורות, אדם צריך מסירות נפש. כי היצר הרע נלחם מאוד חזק עם האדם. היצר הרע של כעסים, של תאוות, כולנו מכירים את זה, כולנו יודעים את זה. זה מלחמה גדולה, זה להעלות את זה. ואחרי שמתקנים את זה לגמרי, ואלינו לגמרי את הגבורות, אז יש לנו עוד עבודה שלמה. אבל העבודה השנייה היא, זה נקרא עבודת הביטול. העבודה הראשונה זה מסירות נפש. זה להתאמץ, להעלות את כל הכוחות הנפש. העבודה השנייה זה נקרא עבודת הביטול. מהי עבודת הביטול? עבודת הביטול זה לדעת שכל הכוחות וכל מה שעשינו וכל מה שהצלחנו רק היה עשיית הדשמיה.
זה ברכת השם נתנה, הייתה. זה, לולא הקדוש ברוך הוא אז היה עוזר לנו, אז לא היינו יכולים להרים יד ברגל. זה להכיר, זה נקרא להכיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא בתוכנו. להכיר את המלכות של השם בתוכנו. לפעמים אדם רואה בחיצוניות, הוא רואה מעשים, הוא רואה דברים, הוא רואה מציאויות, הוא מתפעל, הוא רואה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא בדבר. יש הרבה פעמים שרואים את זה. אבל יש בחינה שנקראת לגלות את מלכות השם בתוך האדם. האדם בתוך הדעת שלו, בתוך הלב שלו, בתוך הנפש שלו, מכיר את מלכות השם. וזה נקרא המדרגה של הביטול. שאדם רואה שכל מה שאני יכול לעשות, כל מה שאני מצליח, אז הכל סייעתא דשמיא. זה המדרגה השנייה של עליית הגבורות. אז המדרגה הראשונה זה נקרא מסירות נפש, והמדרגה השנייה נקראת ביטול. ולשתי המדרגות האלה, תמיד, כל אחד, כל יהודי, תמיד יש לו עבודה בשתי המדרגות האלה. יש אנשים שמצד השורש שלהם והתיקון שלהם, יהיה להם הרבה יותר עבודה במסירות נפש. תמיד יצטרכו למסור את הנפש. יש נשמות, יש אנשים שהעבודה שלהם יותר בבחינת ביטול. זה לראות איך שהשם עושה את הכל. אבל כל אדם יש לו את שתי הבחינות. רק השאלה, כל אחד, בדרך הפרטית והמיוחדת שלו, איך זה מתגלה הדברים. מסירות נפש וביטול. לפעמים האדם הולך חודש ימים, מסירות נפש גדולה. הוא קם חצות, ברוך השם, עובד את השם כמו מלאך, כמו רבי שמעון בר יוחאי, לא פחות. ואחרי חודש ימים, פתאום הוא מרגיש שמישהו בא, שם לו הזיקים על הידיים ועל הרגליים, ואם הוא קם בתשע, הוא שמח בתקופה הזאת, הוא לא יודע למה לא, כל דבר קשה, כל דבר לא הולך. התקופה הזאת, זה לא תקופה של ירידה באמת. זו תקופה להכיר שהשם נתן לך את כל עשיית הדשמיה בחודש לפני זה. כל מה שקמת והתפללת והיית צדיק כזה גדול, עכשיו תכיר שזה הכל היה עשיית הדשמיה. לכן אצל כל אדם, בהרבה בחינות, כלולים שתי העבודות האלה. עבודה של מסירות נפש ועבודה של ביטול. אומר, כתוב את זה הרבה בספרים הקדושים, כתוב הרבה בספרים הקדושים שלמעשה, שתי הבחינות האלה שדיברנו, הם שורשים מאוד גבוהים לכל העבודה של עם ישראל ושל האדם היהודי. מסירות נפש וביטול. ומכיוון שזה בעצם שני נתיבים, שני שערים מאוד מאוד כלליים, לכן, אומר רבנו אריה הקדוש, היו גם שני צדיקים שהיו ממונים על שתי הדרכים האלה. וזה הסוד של שתי משיחים. יש משיח אחד שנקרא משיח בן יוסף, ומשיח בן יוסף שבא מכוח יוסף הצדיק, הוא הצדיק שאחראי, הוא השורש של כל העבודה של המסירות נפש. לכן אצל יוסף הצדיק מצאנו עבודה של מסירות נפש נוראית, שבחור בן 17 וכל הסיפור שהרבנו מספר, שהיה לאשת פוטיפר שבמשך שנה ניסתה לפתות אותו, היה לו כוחות פיתוי נוראים לאשת פוטיפר. זה לא דברים, ברוך השם, זה לא דברים שאנחנו מכירים, דברים נוראים מאוד. ויוסף מסר את הנפש ועמד כל השנה, עמד בניסיון הזה. לכן הוא זכה שממנו יצא הצדיק שהוא אחראי על כל התיקון שנקרא המסירות נפש. זה משיח בן יוסף. דוד המלך ומשיח בן דוד הם בחינה של העבודה של הביטוי. לכן דוד המלך, שאנחנו קוראים, לומדים על החיים של דוד המלך, אנחנו רואים שזה אין סוף משברים ונפילות וירידות וכל זה למה? כדי שדוד יזכה להשיג, זה נקרא את הביטול השלם. הביטול השלם, דוד היה צריך להשיג את זה. ולכן, משיח בן דוד הוא השורש של עבודת הביטול. אז זה שתי העבודות. זה נקרא שתי המשיחים, זה העבודה השלמה. זה העבודה השלמה בעצם לתקן את העולם ולתקן את מידת הגבורות. משיח בן יוסף עושה את התיקון הראשון, משיח בן דוד עושה את התיקון העליון יותר. וכל אחד מאיתנו יש לו עבודה, עבודה בבחינה הזאת, כמו שאמרנו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, בתורה אנחנו מוצאים בהרבה מקומות, הרבה מקומות אנחנו רואים את הנקרא, זה נקרא סוד הגדי עיזים. אנחנו יכולים לראות את זה בחומש בראשית, בכמה מקומות, בשעה של רבקה אמרה ליעקב, יעקב, לך ותביא לי שתי גדיים מהצון של אבא, אני אעשה לו תבשילים כאשר האב. אומר המדרש שיעקב אבינו אמר לרבקה, אמא, לא רק שאת אומרת לי שולחת אותי ברמאות לקחת את הברכות, את רוצה גם שאני אגזלן, אני אגזול מאבא שתי גדי עיזים.
זה הרכוש שלו, אין לנו רשות לקחת. גם לרבקה אין רכוש, רשות לקחת, בלי, אם יצחק לא נותן לה רשות. זה הלכה. אמרה לו יצחק, אמרה לו רבקה, הוציאה את הכתובה שלה. רבקה הוציאה את הכתובה והראתה לו שכתוב בכתובה, שיצחק כתב לרבקה שכל יום הוא נותן לה שתי גדי עזים. לרבקה כל יום הייתה מקבלת מיצחק בכתובה שתי גדי עזים. מישהו פעם שאל אותי, מה רבקה, הייתה אוכלת כל יום שתי גדי עזים? היא אוכלת שתי עזים כל יום, בשביל מה היא צריכה לקבל, היא צריכה כל כך הרבה, זה כל שנה, יש לה 700, בשנה כבר יש לה עדר של 700 עזים, בשלוש שנים זה כבר 2,100 עזים, מה היא צריכה כל כך הרבה עזים? אבל די שזה כל הנושא, כל העניין זה כמה סוד גדול מאוד, שהאימהות, רבנו אומר שהאימהות זה סוד השכינה, והאבות זה הצדיק, הצדיקים, כל העניין של הצדיקים זה לעשות, זה נקרא, לעשות את התיקון העליון, זה נקרא הייחוד, הייחוד עם השכינה שתבוא הגאולה. אז יצחק כתב לשכינה, הוא כתב לשכינה, אני מתחייב כל יום לעסוק בתיקון שני הגדי עזים. למה? כי הגדי עזים זה סוד המשיח. מדוע? אומר רבי נתן, כי גדי בגימטריה זה 17, 17 זה טוב. ועזים, השורש של העזים זה העזות, זה הגבורות. זה כבר רבנו ארי כתב את זה בשאר הכוונות. שהעזים זה הגבורות. לכן גדי עזים זה נקרא הגבורות הטובות, שזה תיקון הגבורות. לכן כל משיח, משיח בן יוסף מתקן את הבחינה הראשונה, זה הגדי הראשון. ומשיח בן דוד מתקן את הבחינה היותר עליונה, שזה נקרא הביטול, זה הגדי השני. אז הצדיק אומר לשכינה, אני מתחייב כל יום לעשות את הבירורים של הגבורות. כל יום ויום, זה הסוד של הכתובה של רבקה. זה הכתובה שהצדיק נותן לשכינה. הוא מתחייב לתת לה כל יום, לעסוק כל יום בבירורים. כל יום ויום. אנחנו יכולים לראות את זה בעוד מקום. יהודה, אבל יהודה הולך בדרך. פתאום הוא רואה אישה, הוא חושב שהוא לא מבין מי זאת, האישה הזאת, אבל הוא רואה שהתאווה מתגברת, היצרה התגבר יותר, זה הכל היה משמיים. וזאת הייתה תמר, הייתה קלתו, כמו שאנחנו יודעים. ואז הוא אמר לה, יהודה אמר לה, אבא נא ואבוא אלייך. אז היא משחקת את התפקיד שהיא, כפרוצה, היא אומרת לו, מה תיתן לי כי תבוא אליי? אמר לה, גדי השלח מן הצון. מה זה הגדי? אז הסוד של יהודה ותמר, תמר זה גם השכינה. זאת קומתך דמתה לתמר, זה סוד השכינה. ויהודה אומר לה, השכינה, אני רוצה לעשות את הייחוד העליון. אז היא אמרה, מה תיתן לי? מה, אתה חושב שזה ככה סתם עושים את הייחוד? מביאים את הגאולה ככה סתם? אתה צריך לעשות את הבירור, מה תיתן לי? אמר לה, גדי השלח מן הצון. איזה גדי? גדי השלח זה גימטרי המשיח. אמר לה, אני מתחייב לעשות את הבירורים של משיח בן דוד. וממני צריך לצאת משיח בן דוד. אמנם באמת נולד להם, במעשה הזה נולד להם פרץ, שהוא היה משיח בן דוד. יש אומרים שורש משיח בן דוד. אבל רבי צדוק הכהן מדייק ממדרש רבה, שבפרץ הייתה ממש נשמת משיח בן דוד. כי זה מה שהוא אמר לה, גדי השלח לך מן הצון. אני נותן לך את הנשמה של המשיח. אז זה הסוד של כל הדורות היו מבררים את זה. בשעה שהאחים מכרו את יוסף, לקחו את הכותונות שלו. מה הם עשו? הם טבלו את זה בדם של עזים, בדם של גדי עזים. מדוע? חז"ל אומרים כי זה גדי, הדם של גדי עזים דומה לדם של אדם. ככה זה דומה. לכן הם רצו להטות את יעקב אבינו. אבל באמת הסוד של הדבר זה שבשעה שמכרו את יוסף הצדיק למצרים, אז הם פגמו בעזות, הם פגמו בשורש המשיח. לכן הם טבלו את הכותונת דווקא בדם של גדי עזים, לגלות לנו את הפגם שלהם, ששם היה הפגם שלהם. אז זה עוד נקודה. עכשיו הנקודה האחרונה בהקדמה, שיעקב אבינו, יעקב, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שמצד השורש והכוח של הדברים, מה שהיה אפשרות של הדברים, זה היה יעקב ועשיו היו צריכים להיות שני הצדיקים שעוסקים בתיקון העולם. ובאמת עשיו היה גבוה מיעקב אבינו הרבה יותר, בשורש, בכוח. הרב מקומרנה כותב בספר היכל הברכה, שעשיו היה גדול מיעקב אבינו פי אלף. פי אלף, למה פי אלף? כי אלף זה סוד של משיח בן דוד. האלף לך שלמה, זה סוד של משיח בן דוד. לכן, באמת, אם עשיו היה בוחר בטוב, עשיו היה מתחתן עם לאה, היה מוליד את דוד המלך. והיה משיח בן דוד היה צריך להיות מעשיו ולאה. ויעקב היה צריך להתחתן עם רחל ולהוליד את משיח בן יוסף. אבל לאדם יש בחירה בעולם.
ומכיוון שעשיו בחר ברע, הוא הפסיד. הוא הפסיד. וכשיעקב רבינו ראה את זה, יעקב רבינו באמת עשה מסירות נפש מאוד גדולה. הוא קיבל על עצמו לעסוק בתיקון של שתי, גם שלו וגם של עשיו. צריך לדעת משהו, זה הסוד של קני, שהוא קנה ממנו את הבכורה, שיעקב קנה מהעשיו את הבכורה, זה סוד שהוא קנה ממנו את כל עבודת הבכורה. הבכור, מי זה הבכור? משיח בן דוד. זה עבודת הבכורה. אז הוא קנה את זה מ, הוא קנה את זה מ, מעשיו. וכתוב בתורה מעידה, ואיבז עשיו את הבכורה, שהוא לא רצה לעסוק בעבודה הזאת. כי עשיו, זה המלאק, זה הקליפה, לא רוצה להתבטל. היא לא מוכנה בשום פנים להתבטל. אני לא מוכן לוותר על הגאווה שלי, לא מוכן לוותר על האני שלי. עשיו, זה הסוד של ואיבז עשיו את הבכורה, הוא לא מוכן להתבטל למלכות של הקדוש ברוך הוא. אז יעקב אבינו שראה את זה, הוא קנה ממנו. הוא קנה ממנו את הבכורה. אבל בשעה שהוא קנה ממנו את הבכורה, נעלם ממנו עוד דבר. הוא לא יודע מה הוא עוד קנה. הוא קנה את הבכורה, אבל מה הוא קנה גם? את האחות הבכורה. זה הוא לא ידע. הוא לא ידע שברגע שהוא קנה את משיח בן דוד, אתה קנית את כל סדר העבודה הזאת, גם לאה כלולה בקניין הזה. לכן שיעקב אבינו הגיע ללבן, אז הוא לא היה לו שום כוונה להתחתן עם לאה, כי הוא לא ידע. אומר הזוהר הקדוש, למה הוא לא רצה להתחתן? כתוב בפסוק במפורש, הוא היה השם כשנואה לאה. כמובן שלא כפשוטו, חס ושלום, הוא לא שנא אותה. אבל הוא לא הרגיש שהוא רוצה להתחבר איתה, הוא לא הרגיש שהוא רוצה להתחתן איתה. עם רחל כן, כי היא המיועדת לו. אבל אומר הזוהר הקדוש, שבאמת, למה הוא לא, אתה לא השגת עדיין את המדרגה שלה. לכן אתה עוד לא משיג את לאה. הוא לא רצה להתחתן עם לאה, כי הוא לא השיג את המדרגה שלה. הוא עוד לא ידע שהוא צריך עכשיו להביא כאלה בחינות גבוהות. אז הוא קנה את הבכורה יעקב אבינו, ואז הוא קנה את שני סדרי התיקון. גם משיח בן יוסף, גם משיח בן דוד. עד כאן זה ההקדמה. אז עכשיו בעזרת השם נתחיל לראות את הפיוט. אז זה מה שמתחיל הפיוט. הפיוט מתחיל מכאן. חד גדיה, חד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזים. מי זה אבא? אבא זה יעקב אבינו. שהוא קנה, לפי הפיוט, מה הוא קנה? גדי אחד או שתי גדיים? אם אתה אומר שתיים, למה לא כתוב דזבין אבא תרי גדיים? למה כתוב חד גדיה, חד גדיה? באמת שאלה, למה זה כתוב כך? אז באמת, הסוד, שחד גדיה אחד היה לו. זה משיח בן יוסף. אבל חד גדיה הוא קנה מעשיו, זה משיח בן דוד. זה חד גדיה, חד גדיה. דזבין אבא בתרי זוזים, שקנה אבא בתרי זוזים. הוא קנה את נשמת משיח בן דוד. ואת השונרה ואכלה לגדיה. וזה אומר הגאון מבינה. הגאון מבינה, כותב את זה, הוא מביא ממשנה. הוא אומר, מהי תכונת החתול? מה מידת החתול? כתוב במשנה שהחתולים קנאים. אנחנו לא ידענו את זה, חז"ל גילו לנו. שמידתם של החתולים הם קנאים. אומר הגאון מווילנה, מה זה, בא החתול ואכל את הגדי, זה את השומרה ואכל לגדיה, החתול בא, אומר הגאון מווילנה דבר נורא מאוד. יש העלמה של האור של הצדיק. יש צדיק אמת, שזה בחינת המשיח. בחינת משיח, בן דוד, בן יוסף, ויש צדיק שכלול מתרי משיחין. אבל כל צדיק שהוא בבחינת צדיק האמת, מבחינת נשמת המשיח, לעולם יקנו בו. יש כזה דבר, קנאה בצדיק הזה. כך אומר הגאון מווילנה. אומר הגאון מווילנה, הקנאה הזאת היא מעלימה את האור של הצדיק. וזה דבר מאוד עמוק, אנחנו קצת צריכים להתבונן בזה. דבר ראשון, נכון, הגאון מווילנה מצא ראיה שהחתול זה, מידתם זה הקנאה. מי אמר לך לקשר את זה עכשיו לכל העניין הזה, לכל העניין של הקנאה מסתירה, מעלימה את האור של הצדיק? למעשה, דברי הגאון מווילנה, יש להם מקור מאוד מאוד חזק. תיקוני הזוהר ותיקון עין. וכתוב בתיקוני הזוהר ותיקון עין, שכל מי שכתוב בו והוא נער או נער, מוזכר בו המושג נער, הכוונה על צדיק שזכה לקבל את הנשמה של אדם הראשון לפני החטא. לכן, ולמה זה נקרא נער? כי הוא חזר לימי נעורים. מה זה ימי נעורים? בהבנה הפנימית העמוקה של הדבר, זה הכוונה, ימי נעורים זה הנשמה של אדם הראשון לפני שהוא חטא. אומר הזוהר הקדוש, מצאנו בשלושה צדיקים שכתוב בהם נער. חנוך, יוסף, והוא נער את בני בילה, יהושע בן נון, והוא נער לא ימוש מפתח האוהל,
ובחנוך גם מצאנו נער. נער. אז לא, אני אפתח את חומש בראשית, בפרשת בראשית, שמספרת לנו על חנוך, נחפש שם נער. לא כתוב נער. למה אומר הזוהר הקדוש, שכתוב על חנוך נער, אומר הזוהר הקדוש, זה כתוב במקום אחר. חנוך לנער על פי דרכו. אז זה רמז על חנוך. כך אומר הזוהר הקדוש, כתוב בתיקוני הזוהר תיקוני. מסביר הזוהר הקדוש, שכל צדיק שהגיע למדרגה הזאת, שלקבל את הנשמה של אדם הראשון שלפני החטא, אומר, אנחנו לא נתמקד בזה כרגע, אבל אומר הזוהר הקדוש, שהמלאכים מקנים בו. אנחנו לא מבינים מה זה. יש כזה מושג שנקרא קינת המלאכים. זה דבר שצריך להסביר, להבין אותו בצד עצמו. לקינת המלאכים. אבל אומר שם, אומר הזוהר הקדוש, ומקינת המלאכים משתלשלת קינה אפילו בצדיקים גדולים מאוד, שיקנו בצדיק הזה שהוא נקרא נער. אפילו צדיקים, אפילו הצדיקים מאוד מאוד גדולים, יהיה להם ניסיון מאוד מאוד גדול לקנה בצדיק הזה שזכה לבחינת הנשמה שלפני, שלפני האדם הראשון. לכן אנחנו נמצא בתורה בשני מקרים קנאה. הקנאה הראשונה, איפה אנחנו מוצאים את זה? ויקנו בו אחיו. אומר תיקוני הזוהר, שהאחים הרגישו בנפשם את גודל מעלת נשמת יוסף הצדיק, לכן קנו בו. הם היו צדיקים מאוד גדולים. האחים, צריך לדעת, האחים לא היו אנשים חס ושלום פשוטים, הם היו קדושי עליון, הם השורשים של נשמות ישראל. אבל אנחנו לומדים מפה דבר נורא, שאפילו בצדיקים כאלה גדולים, אפילו בצדיקים כאלה גדולים, כמו השבטים הקדושים, גם להם בטעות נכנס הנקודה של הקנאה, וזה גרם למכירת יוסף, למכירת יוסף להיות עבד במצרים. אחר כך, איפה אנחנו מוצאים עוד קנאה? דוד. ויקנה שאול בדוד. דווקא מודגש הקנאה ביוסף בדוד, כי הם שני הצדיקים, שורשי הגאולה, שורשי המשיח, לכן דווקא בהם יש את העניין של הקנאה. לכן, על העבודה, על המידה הזאת, כמה האדם צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא יציל אותו ממידת הקנאה. כי צריך לדעת, מידת הקנאה היא מידה דקה, כוונה רוחנית. אדם לא שם לב לזה, אדם בכלל לא שם לב שהוא מקנא. אדם מקנא בחברים שלו, אדם מקנא כל הצלחה שאדם רואה, מיד זה מעורר קנאה. צריך לי ממש לבקש מהשם שיציל אותנו מהמידה הזאת של הקנאה. כי זה אומר הזוהר הקדוש שהיא מידה דקה, היא מידה רוחנית. לפעמים אדם בכלל לא מבחין. ברוב המקרים אדם אפילו לא מבחין בכלל שהוא מקנה. הוא לא שם לב לזה שהוא מקנה. אבל המידה הזאת, דווקא בגלל שלא שמים לב אליה, היא פועלת את הפעולות הכי הרסניות. וזה מה שאומר הגאון מווילנה. ואת השונרה ואכלה לגדיה. המידת הקינה שהיא נרמזת בחתול, היא העלימה את האור של הצדיק. וכך היה, וכך זה היה. אצל יוסף הצדיק, ויוסף הורד מצרימה והיה עבד במצרים. למה היה עבד במצרים? בגלל קנאת אחיו. התורה אומרת לנו זה במפורש. שאול ודוד, עם שאול, אומר הרבי מקומרנה, אם שאול לא היה רודף אחרי דוד וגרם לכל הבלגן שהיה בעם ישראל, שוב פעם, גם שאול היה צדיק מאוד גדול. זה קנאה שנתפסת, זה מידה שנתפסת בצדיקים מאוד גדולים. אומר, אם שאול לא היה רודף אחרי דוד, אומר הרבי מקומרנה, אם הוא היה מוסר לו את המלוכה, דוד היה בכוחו להביא את הגאולה, להביא את התיקון של עם ישראל. אחר כך אנחנו רואים את זה עוד ועוד, עד כמה המידה הזאת היא מידה פנימית, היא בתוך איש, זה יצר רע ששוכן בתוכנו, ואנחנו לא שמים לב איזה כמה הרס הוא יכול להביא. לכן הפיוט אומר לנו, הפיוט אחד הידיעה אומר לנו, כל העלמה של אור הצדיק, מאיפה היא מתחילה? ממידת הקינה. הרבה פעמים הצדיקים, אפילו אנשים גדולים, שכל המחלוקת שהייתה על רבנו, זה הכל היה בדקות, אפילו צדיקים גדולים, צדיקים אמיתיים גדולים, זה היה בדקות שלא יוכלו לקבל את הנשמה הזאת. זה סיפרנו לפני כמה שנים, סיפר לי אחד מזקני ברסלב, שהיה יהודי מבוגר, היה אצל רבי יואל מסתמר. לפני הרבה שנים, לפני סיפור שהיה לפני בערך 40 שנה, זה שמעתי את הסיפור הזה מאחד מזקני ברסלב, שהיה יהודי מבוגר, חסיד ברסלב מארצות הברית, שהיה אצל רבי יואל. כשהיה אצלו, אותו יהודי סיפר את זה לאותו מי שסיפר לי, ואני בסך הכל אוזן שלישית של הסיפור הזה. אז היהודי הזה שהיה אצל רבי יואל מסתמר, בתוך כדי השיחה, רבי יואל מסתמר פנה אל היהודי הזה,
ושאל אותו, תגיד, למה יש, למה כל כך הרבה מחלוקת הייתה ויש הרבי נחמן מברסלב? אז אותו חסיד היה יהודי פשוט, אמר לו, לא יודע. אז אמר לו, בוא אני אגיד לך למה. הוא אמר, רבי נחמן מברסלב הוא כולו טוב. אין בו שום, כבר שום, שום, שום חלק רע לא היה, אין בו. כחות השערה של רע לא נשאר בו. הוא אומר, הרע, אפילו הדק והמעט שבמעט שנשאר אצל הצדיקים, לא יכל לסבול את הטוב השלם. זה הסוד של הקינה. והקינה הזאת היא, היא באמת כמה צריך להתפלל עליה, כי האדם, אדם, כשאדם חס ושלום נופל בה, היא יכולה להעלים ולהסתיר את האור של הצדיק. ואחר כך כמה תיקונים נצטרך לעבור בגלל הדבר הזה. אז מכאן השתלשל המחירה של יוסף למצרים. זה הירידה. זה הירידה הראשונה של הצדיק, שהיה צריך לרדת לגלות, לגלות, לבין הקליפות, בגלל הקינה. אז זה מה שכתוב, ואת השונרה ואכל לגדיה. העלים את הגדי. את הגדי עזים הראשון, את יוסף. ואחר כך כתוב, ואת הכלבה ונשך לשונרה, ובא הכלב ונשך את החתול. כתוב במדרש שהמצרים היה להם דגל. ומה היה מצויר על הדגל שלהם? אומר המדרש, על הדגל של המצרים היה מצויר דמות של כלב. הכלב אצל המצרים היה השורש של כל כוחות הרע שהיה במצרים, ורבנו הרי הקדוש אומר, לא היה אדם מעולם שהיה כל כך חכם בכל העבודות הזרות וכל הכישופים וכל התאומות שבעולם כמו פרו. פרו זה כל השאר במשך הדורות היו תלמידים של פרו. ככה אומר רבנו הרי הקדוש. כותב בשאר הכוונות. שהיה קטר דקליפה, היה לו אחיזה, היה לו אחיזה במקום מאוד מאוד גבוה בכוחות התאומה. והאחיזה שלו הייתה בקליפת הכלב. קליפת הכלב זה שורש מאוד מאוד גבוה בכוחות התאומה. אז לכן כתוב שעבד לא היה בורח ממצרים מעולם. למה עבד לא ברח ממצרים? כי המדרש אומר שבשעה שהיה מגיע עבד לשערים של מצרים, הוא היה שומע נביחות של כלבים. היה נבהל וחוזר בחזרה. יש בפרק שירה, פרק שירה, יש ברייתא שמובאת בתוך הפרק שירה. פרק שירה זה שירת הבריאה. כל נברא ונברא, מה הוא שר? אז כתוב שם בפרק שירה, כלבים מה הם אומרים? בואו נשתחווה ונכרע לפני השם עושנו. מיד אחרי זה יש שם הברייתא, איפה שיש פרקי שירה מקוצרים זה לא מובא, אבל איפה שזה קצת מובא, קצת יותר מורחב, מובא הברייתא הזאת. הברייתא הזאת אומרת כך, מעשה ברבי יושעיהו, היה מתנה, מתקופת התנאים, שהיה לו קושייה, והיה קשה לו במה זכו הכלבים להגיד שירה. למה הם זכו להגיד שירה? כי הכלבים כתוב עליהם, הכלבים הזה נפש לא ידעו סובה. זאת אומרת שהכלבים שכתוב עליהם, כלבים הזה נפש לא ידעו סובה, איך הם זכו להגיד שירה? אבל זה היה מתענה 80 יום ו-80 לילה, כדי לדעת את זה. אחרי 80 יום ירד אליו מלאך משמיים, כתוב בברייתא, ואמר לו, לולא תלמיד של אדם גדול אתה, של רבי חנינא בן דוסא, הוא היה תלמיד של רבי חנינא בן דוסא, היית נענש על זה שאתה רוצה לדעת כאלה דברים. עכשיו אתה נוגע בסודות יותר מדי גדולים. מה אתה רוצה לדעת? למה הכלבים שזכו להגיד שירה? זה סודות יותר מדי גדולים. אמר לו, אבל מכיוון שכבר באתי אליך, אני אגיד לך דבר אחד, ויותר אל תחקור בזה. כתוב, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. לכן, זכו להגיד שירה, ואל תעיין בזה יותר. שוב לאחור, המליץ לו. זהו, אסור להסתסק יותר בדבר הזה. ודאי שהברייתא הזאת, זה דברים נוראים, זה סודות מאוד גדולים. זה רבי יושעיהו, שהבין וידע, והשיג במקום שהשיג את גודל התאומה של הכלבים, הוא שאל, מה הניצוץ קדושה שאומר שירה לקדוש ברוך הוא בתוך הכלבים? הוא לא ראה שום דבר טוב בתוך הקליפת הכלב. זו הייתה הקושייה הגדולה שלו. איך זכו להגיד, הכלבים, להגיד שירה, שיש בהם כאלה כוחות תאומה. אז באמת, כמו שאמר לו המלאך, אסור לעסוק בזה. אז אנחנו לא יכולים לעסוק בזה. אז אבל מה, רמזים, קצת רמזים מותר לנו. קצת התבוננות. קצת התבוננות בדבר הזה, מעט שבמעט. החז"ל אומרים, מה זה כלב? כלב זה נקרא כולו לב. יש קליפה שנקראת כולו לב. כולו לב זה כאשר כוחות, הרגשות הלב,
מציפים את האדם, אז האדם נמצא בידיים של היצר הרע. צריך לדעת. השורש של, של כל הכוחות התאומה שנתפסים בנו, שבתוכנו, שאדם מוצף ברגשות. זה כשברגע שאדם יש לו יותר מדי רגשות, שם היצר הרע מוליך אותו, מנהיג אותו. הרב שלו בזמן. זה תמיד צריך לדעת. אתה, יש לך עכשיו רגשות חזקים, אל תחליט שום דבר, אל תרביץ לאף אחד, אל תתגרש באשתך, אל תלך להרביץ לרב שלך. זה, אתה כולך לב, אתה טועה. זה שאדם יש לו ככה, מרגיש עכשיו הרבה הרבה רגשות, זה צריך לדעת חוק וכלל. עכשיו אנחנו טועים, זה עובר על כל אחד מאיתנו, רק צריך לדעת, עכשיו לא מחליטים החלטות. אנחנו נעבור את זה, זה גלות, הנה עכשיו אנחנו במצרים, זה מצרים, זה קליפת הכלב, זה המיצרים של הנפש, שפתאום יש הצפה. אבל הנקודה היא, יש בזה גם בחינות יותר דקות ונעלמות, בקליפת הכלב. זה משהו, זה כוח כזה שתופס את האדם במקום שבו הוא נמצא, כמו שקושרים כלב. והקליפה הזאת קושרת את האדם למקום, והוא לא יכול בשום פנים באופן להשתחרר מהמקום הזה. והבעיה היא, לא רק שאי אפשר להשתחרר מזה, הבעיה הנוספת שאדם אפילו לא יודע שהוא צריך להשתחרר מהמקום הזה. לפעמים, הרבה פעמים אדם נמצא באיזה מציאות, הוא לא יודע בכלל שהוא צריך להשתחרר מזה. הרבה זמן לא הבנתי בדיוק את כוונת הדברים. לפני כמה שנים היינו בארצות הברית, ומסרנו שם קצת שיחות ודיברנו עם יהודים. ויהודי אחד מסן פרנסיסקו הסביר לי מה זה קליפת הכלב. הוא סיפר לי, ישבנו ודיברנו, הוא סיפר לי שהוא כבר 20 שנה שם, נמצא בסן פרנסיסקו, וכבר מזמן נגמר, אין לו אישור לשהות שם, והוא שוהה שם בצורה לא חוקית. הוא ישראלי, והוא מאוד רוצה לחזור לארץ, הוא עם משפחה, ברוך השם, חזרו בתשובה, מאוד רוצים לחזור לארץ. אז אני שאלתי אותו, אז נו, אז אתם רוצים לחזור לארץ? למה אתם לא חוזרים לארץ? לא היה בעיה כספית. אמרתי לו, למה אתם לא רוצים לחזור לארץ? למה אתם לא חוזרים לארץ? הוא אומר, ברגע שאנחנו יוצאים מארצות הברית, אנחנו לא יכולים לחזור. אמרתי לו, שתי ברכות אתה מקבל. ברכה אחת שתעלה לארץ, ברכה שנייה שארצות הברית לא רוצה אותך. זה ברכה לא קטנה מהראשונה. זה אשרי אדם שארצות הברית לא רוצה אותו. אז אמרתי לו, למה אתם לא עולים, למה אתם לא עולים לארץ? אבל הוא אמר לי, ככה אמר לי. אמר לי, כל פעם שאנחנו רוצים לעלות לארץ, משהו פתאום נראה לנו שיש פה איזה בעיה, אנחנו דוחים את זה בעוד חצי שנה. עוד חצי שנה. כבר 20 שנה, אנחנו דוחים את זה כל פעם בחצי שנה. ואז הוא אמר לי, ככה הוא אמר, והבנתי עכשיו, הוא אמר, ואז הבנתי, מה זה הנביחות של הכלבים, שהיה בשערים של מצרים, שעבד לא יכל לברוח ממצרים. הנביחות של הכלבים זה לא צריך להיות נביחות מפחידות, זה הכל הקליפה בלב של האדם. קושרת את האדם למקום מסוים, נדמה לו, אם אני אעזוב את המקום הזה, מי יודע מה הולך לקרות? וכל אדם מאוד מאוד קשור למציאות שבה הוא נמצא. מאוד קשה לבן אדם להתנתק מהמקום שבו הוא נמצא. ואם זה מקום מגורים, זה חברה, זה הרגלי חיים. לפעמים אנחנו רוצים לשנות הרגלים, לפעמים אנחנו רוצים לשנות מקום, לשנות חברה, כל אחד לפי העניין שלו. והרבה פעמים האדם מרגיש שאני לא יכול. משהו פה פשוט קושר אותי למקום, ואני לא מצליח לשנות את הדרך שלי. זה קליפת הכלב, לכן קושרים כלב. לרמוז לנו את העניין הזה, שהיא קושרת אותנו. הכלב הרוחני קושר אותנו. לכן אנחנו קושרים את הכלבים, לתקן את העניין של הקשירה הזאת. מאוד מאוד קשה לתקן את זה. יתר על כן, כתוב בספרים הקדושים, לא קשה לתקן את זה, אי אפשר לתקן את זה. אי אפשר, אדם לא יכול, אדם שקשור במקומות, וכל אחד קשור במקומות שלו, לא יכול בשום פנים ואופן להשתחרר מהדבר הזה. אי אפשר להשתחרר. אדם שנקשר בדבר הזה, לא יכול בשום פנים ואופן להשתחרר. אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא תמיד מסייע, אבל אין מציאות שקדוש ברוך הוא ברוך השם לא עוזב אותנו. אז אומר לנו ההגה, אומר הפיוט, ואת החוטרה ויקה לכלבה. יש איזה מקל שמכה את הכלב. מה זה המקל שמכה את הכלב? רבנו אומר בתורה כף א' בליקוטי מוהר"ן, שלכל צדיק וצדיק יש מטה עוז בידיו. משה רבנו, שהיה מכה את המצרים, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, וקח את המטה אשר בידך ותכה את היאור. אז יש מטה. אז רבנו מסביר מה זה השורש הרוחני של המטה. אומר רבנו שם בתורה כף א', שלפי העבודה של הצדיק, לפי המסירות נפש שלו והקדושה וכל התורה שהוא למד, כל המצוות,
אז הצדיק זוכה לעלות, כל פעם הוא זוכה לעלות עוד קצת, עוד קצת בקדושה. ויש צדיקים שזכו להגיע למדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, ואז הם מקבלים בידיים שלהם כוח של גבורה. והכוח הזה שהם מקבלים, זה כוח שמותר להם, כמובן זה צדיקים גדולים מאוד במעלה, מותר להם להיכנס לתוך הבית הבליעה של הסיטרא אחרא ולהרביץ הסיטרא אחרא. זה נקרא, רבנו אומר, לרדת לצינורות של הרשע, לרדת לצינורות של הרשע, הוא לא מפחד, כי כתוב כלל, אל תתגרה ברשע. זה לא פשוט להתגרות ברשעים, זה רק צדיקים יחידים, במשך הדורות, היה להם כזה כוח להיכנס לתוך היצר הרע ולהרביץ לו מכות, להילחם איתו. רבנו כותב כמה וכמה תורות על, על העניין הזה. זה גם הסוד של תפילה בבחינת דין, שנכנסת לתוך הבית הבליעה של הסיטרא אחרא. זה גם אנחנו רואים, היינו עוד אצל רבי שמעון בר יוחאי, שלא היה מפחד להתגרות ברשעים, לכן הוא שישבו ודיברו על הרומאים, החכמים שדיברו על הרומאים, הוא גינה אותם. למה? כי רבי שמעון זה סוד ונעזרת בגבורה. נעזרת בגבורה, זה המטה שיש לצדיק שיכול להתגרות ברשעים, להיכנס לתוך המקומות של הסיטרא אחרא, והוא לא מפחד מהם. כמובן שככל שהצדיק יותר גדול, ככה הוא יכול יותר להיכנס. המטה הזה, הוא מתעורר, הצדיק מתעורר ומתחיל להרביץ. למה הוא מרביץ? לקליפת כלב הוא מרביץ. הוא מתחיל לשחרר את נשמות ישראל מהקליפת כלב. זה הסוד, ואת החוטרה ועיקה לקלבה. שהכוח של הצדיק, הכוח של הצדיק נכנס לתוך הקליפה והוא משחרר אותנו. לכן היום בדור שלנו אנחנו יכולים לראות, ברוך השם אנחנו רואים ומאמינים שיש כמה וכמה צדיקים עם מתאוס בידיים. אבל לגבי רבנו אנחנו רואים את זה, רואים שרבנו כמה אנשים, וזה רק, ברוך השם, זה רק הולך ומתרבה. כמה אנשים לא קשורים עם כלב אחד, שרשראות של קליפות, של קליפת הכלב קשורה איתם. זה כל תאווה, כל הרגל של העולם הזה, זה קשירות. וברוך השם, רואים שמתקרבים לרבנו, אז רבנו פועל כאלה פעולות, ממש משחרר את הנפש של האדם. הנפש של האדם, כי זה הוציאה ממסגר נפשי, מיד כלב יחידתי. זה הסוד של הפסוק. הוציאה ממסגר נפשי מיד כלב יחידתי. זה קליפת הכלב. אז הצדיק נכנס, הוא משחרר אותם. הוא משחרר אותנו מהגלות הזאת, עם המיצרים האלה. האדם יתחיל להתקרב לצדיק, לאט לאט. זה תהליך כדי שישאר הבחירה. אבל לאט לאט הצדיק משחרר את הנפש שלנו מהכבלים. האדם, אחרי שהוא קצת מתקרב לרבנו, פתאום הוא מרגיש, אני לא יודע, אני פתאום הולך אחרת, חושב אחרת, חי אחרת, נושם אחרת. זה מדוע? בעומק הדבר, זה הצדיק משחרר אותנו מקליפת הכלב. זה הסוד של עת החוטרה ועיקה לקלבה. זה לקליפת הכלב שקושרת אותנו, את נשמות ישראל. כי אנחנו כבר לא יכולים לשחרר את עצמנו. אנחנו לא יכולים לשחרר את עצמנו מהקליפה, ואנחנו צריכים איש הצדיק. לכן כל פעם אדם נוסע לאומן. כי רבנו אמר, אני יכול לקחת את הבחירה, מי יבוא את הקדוש ברוך הוא? אז כל פעם הוא משחרר לנו עוד כמה כבלים. מישהו פעם שאל, למה צריך, רבנו הבטיח שמגיעים אליו, מקבלים את התיקון הנצחי. אז שאל, למה צריך לנסוע כמה פעמים? מכיוון שכל פעם, אז רבנו משחרר עוד כמה כבלים מהנפש של האדם. לכן כדאי לנסוע לרבנו כל פעם מחדש. שישחרר עוד כמה, אוקיי, שישחרר עוד כמה כבלים. לאט לאט האדם יוצא לחירות. האדם יוצא לחירות. אז זה הסוד של המקל, שמכה את קליפת הכלב. כי זה, כמו שאמרנו, זה כבלים מאוד מאוד חזקים. היום אנחנו קוראים לזה, לפעמים קוראים לקליפת הכלב, קוראים לזה התמכרות. מה זה התמכרות? האדם שבוי במקום מסוים, לא יעזור שום דבר. הוא בעצמו עכשיו יכול להסביר את כל ההסברים הכי טובים בעולם, למה לא טוב להיות במקום הזה, ומיד אחרי שהוא נמסר הרצאה לאלף איש, למה לא טוב להיות במקום הזה, מיד הוא חוזר למקום הזה. זה, מפה אנחנו יכולים, בהתבוננות בדבר, זה, יכולים לראות את עומק הכוח הזה, את עומק הקשירה, שאדם אומר, זה לא טוב, ומיד הוא הולך למקום הלא טוב. זה יותר חזק מהשכל, יותר חזק מאיתנו. אז זה, היום צריך לשלוח את כל המחורים, לכל הבחינות, חייבים לשלוח אותם לאומן. ולהגיד להם, יש, צריך לעשות תפילה מיוחדת, לנסוע לאומן, ולהגיד לרבנו, תתחיל להרביץ להם על הקליפת כלב. לך יש את המטה עוז, תתחיל להרביץ לקליפה. אבל מיד אומרת לנו, אומר הפיוט, דבר נורא, ואת הנורה ושרף לחוטרה. יש אש שורפת את המטה הזה. מה זה האש שורפת את המטה הזה? האש הזה זה פלא.
זה יצר רע פלאי, היצר הרע הזה. מדוע? אפשר לראות את זה אצל כל מעשה, כל ספר שמות במדבר, ויקרא. משה רבנו בא לעם ישראל. עם ישראל היו בגלות הכי קשה. פתאום, 60 שנה משה רבנו לא היה עם ישראל. אפילו יותר מ-60 שנה. 60 שנה הם לא ראו את משה רבנו. משה רבנו נעלם להם. פתאום הוא חוזר, משה רבנו זקן לבן, הוא היה גבוה, פנים מאירות. הוא בא לעם ישראל, אומר, עם ישראל, באתי לגאול אתכם. מה לגאול אותנו? אנחנו עבדים, בני עבדים. משה רבנו, אל תדאגו. הוא בא לפרו, הוא נכנס לפרו, בכלל פרו לא הבין איך הגעת לפה. מי נתן לך רשות להיכנס לפה? ביד הוא מתחיל להרביץ לפרו. 10 מכות. כל העולם רואים את הניסים המופלאים. הוא מרים את היד על היאור, כל היאור דם. קינים, צפרדיה, הכל הוא מביא עליהם. אחרי זה מוציא את עם ישראל, הגיעו לים סוף, קורא את ים סוף. אחרי זה מלחמת המלא. אחר כך אין מים לשתות, נותן להם בער מרים. אין מה לאכול, מביא להם סלב. מביא אותם להר סיני, מקבלים את התורה. עם ישראל רואה. עם ישראל רואה את משה רבנו. זה מה? זה בכלל לא בן אדם, זה מלאך. מלאך השם צבקות. פעמיים עולה להר סיני. עלה 40 יום, ירד, עשו עגל. מתפלל עליהם, הקדוש ברוך הוא מוכל להם. עולה עוד פעם, מביא להם את הלוחות השניים, מקים את המשכן. כל עם ישראל חי עם משה רבנו, ורואה אין ספור ניסים ונפלאות נוראים ועצומים. מתן תורה, שנה אחת לפני מתן תורה, עם ישראל היו עם של עבדים גמורים במצרים. זה לא לקח שנה, מהרגע שמשה הגיע עד מתן תורה. תוך פחות משנה, הוא הביא אותם מעבדים גמורים להיות במדרגה הרוחנית הכי גבוהה בעולם. מיד אחרי זה, אחרי כל זה, תוך פחות משנה, אנחנו רואים, זה כתוב בספר במדבר, בשלוש פרשיות, בעלותך, בקורח, בפרשת שלח לך וקורח. זה שלוש פרשיות אחת אחרי השנייה. שלוש מחלוקות על משה רבנו. ואנחנו רואים שהמחלוקות על משה רבנו מהגדולים ביותר עד הקטנים ביותר. המחלוקת הראשונה על משה רבנו, מי זה? לא, לפני זה. מרים. מרים ואהרון. קדושי עליון, הצדיקים הכי גדולים בעם ישראל. ותדבר מרים אודות האישה הקושית אשר לקח משה. הקדוש ברוך הוא מיד הקפיד עליה. אומר, מיד היא לקטה בצרת. איך את מעיזה? אומר, איך אתם מעיזים לדבר במשה עבדי? פה אל פה אדבר בו. מרים, אהרון, אתם צדיקים גדולים מאוד, אבל אתם לא יודעים מי זה משה. אפילו אהרון ומרים, שהיו כאלה צדיקים גדולים, לא יודעים מי זה משה רבנו. אפילו הם טועים במשה רבנו. אבל זה טעות דקה. מיד אחרי זה שלח לך. המרגלים. המרגלים לא דיברו נגד ההנהגה של משה רבנו. אמרו משה, אתה המנהיג שלנו. אתה צודק. אבל משה, בכל העניין, כל הנושא של להיכנס עכשיו לארץ ישראל, תראה, אתה, אני אגיד לך, המרגלים באו, אמרו, משה, את האמת, יש לך הרבה אורות, יש לך קדושה גדולה. אנחנו לא יכולים להיכנס לארץ ישראל עוד. עוד לא הגיע הזמן. בוא נשאר עוד קצת במדבר. נלמד איתך תורה, נעשה התבודדות, תראה, יש לנו פה ענני כבוד, יש לנו פה סלב. בוא נשאר עוד קצת במדבר. הם לא חלקים על כלל הנהגת משה, הם חלקים רק על דרכים שמשה רבנו אומר. אחרי זה, פרשה אחרי זה, קורח זה כבר מחלוקת על עצם ההנהגה. משה, אתה מנהיג מצד הגאווה. מנהיג מצד הגאווה. אתם רואים, אתם חיים עם משה רבנו, שנה שלמה, אתם רואים את הניסים והנפלאות הכי גדולים בעולם, וכאלה מחלוקות על משה רבנו. מאיפה זה בא? איך זה יכול להיות כזה דבר? זה נקרא סוד האש, אש המחלוקת. אש המחלוקת, אדם רואה ניסים ונפלאות, ויש משהו שמסתיר את ה... ועם כל זה, פתאום האדם מתהפך על הצדיק. זה נורא מאוד הדבר הזה. זה כל הזמן משתלשל בעם ישראל, ההסתרה וההעלמה. זה ההסתרה, זה לא הקינה הראשונה. זה כבר אחרי שאתה רואה את הגדולה של הצדיק, אחרי שאדם רואה את הגדולה, רואה מה הצדיק פעל, פתאום הכל מתהפך, ועד שקורח אומר למשה רבנו, כל ההנהגה שלך באה מגאווה. אתה רוצה למלוך עלינו, אתה רוצה לשרור עלינו, וכן הלאה. אז זה, את הנורה ושרף לחוטרה. מה אפשר לעשות? זה בלבולים מאוד מאוד גדולים בכל העניין של הצדיק. מה אפשר לעשות כנגד זה? ואת המאיה וקיבה לנורה. מה זה המאיה שקיבה לנורה? שיפחי ליבך כמיים נוכח פני השם. זה צריך הרבה להתפלל על הנקודה הזאת, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו לא לחלוק על הצדיקים האמיתיים, לא לחלוק על משה רבנו, לא לחלוק על רבי שמעון, לא לחלוק על רבנו, לא לחלוק על כל הצדיקים. זה רק תפילה. לפני כמה זמן מישהו בא ואמר לי,
שרוצה ללמוד איתי הלכות לשון הרע. הגענו למקום שיש כמדומני 8 או 9 היתרים, שאם הם קיימים, כל 8 היתרים, מותר לדבר לשון הרע ליהודי. אמרתי לו, תשמע, זה צריך להיות תלמיד חכם מאוד גדול לזכור כל הזמן את כל 8 היתרים. אני לא יכול לזכור את כל זה. אז אמר, אז מה תעשה? אמרתי לו, אתה יודע מה? יש לי עצה. בוא לא נלמד את 8 היתרים, ונקבל על עצמנו לא לדבר שום דבר על יהודי. אל תדבר על יהודי, דברים לא טובים. אפשר, או שלומדים את 8 היתרים, צריך ללכת ככה עם איזה כזה גיליון כתוב מול העיניים, ללמוד כל הזמן ללכת עם זה ביד. עכשיו, אתה רוצה לדבר לשון הרע על מישהו? תלמד את כל 8 היתרים האלה. אם זה מתקיים, מותר לך לדבר. אם לא, אז אסור לך לדבר. ויש דרך יותר קלה. אל תדבר על יהודי. אז מישהו אמר לי, אבל תשמע, לפעמים חייבים לדבר על מישהו. אמרתי לו, אתה צודק, אתה צודק, לפעמים חייבים. מה אכפת לך? מישהו אחר כבר יעשה את זה. מי אמר שאתה חייב לעשות את זה? אל תדאג, לא חסר מי שידבר לשון הרע. אז זה צריך הרבה תפילות על הנקודה הזאת של העין טובה ושל לימוד זכות. אבל יש שור, שור דקליפה, ואת התורה ושתה למעיה. מי זה השור הזה? אבל נתן כותב בליקוטי הלכות, השור זה קליפת עשיו שמקררת בלב שלנו את כל עבודת התפילה. מי שומע אותך, מי מקשיב לך, מי צריך את התפילות שלך, מספיק, אתה מתפלל שחרית, 20 דקות, מנחה, 6 דקות, ערבית, 8 דקות, בא, מספיק, תעשה חשבון, 20 דקות, שחרית, 6 דקות, 8 דקות, 34 דקות כל יום, בחודש תעשה 34 כפול 30, תראה כמה דקות תפילה יש לך, זה כבר שעות תפילה. מה עכשיו היה החסידי ברסלב האלה, אומרים לך ללכת להתבודד, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא, רבינת המסביר, זה נקרא קליפת עשיו, קליפת השור. קליפת השור שמקררת בתוכנו את העינה של התפילה. לא צריך כל כך הרבה, יכול להיות שאתה גם מטריד את הקדוש ברוך הוא. הוא מנהיג את העולם, ואתה עכשיו צריך, כל רגע אתה בא אליו בבקשה, וכל שנייה אתה מבלבל לו את הראש, מי אמר שזה נכון? אז זה קליפת שור. אז קליפת השור, זה, מה עכשיו אמרנו? אז בא, זה השור ששתה את המעיה, אז כנגד זה בא השוחט ושחט את השור. השוחט, רבי נתן אומר שהכוח בקדושה כנגד היצר הזה, זה משיח בן יוסף. משיח בן יוסף מכניס, זה הצדיק האמת, שמכניס בתוכנו את האור של התפילה. זה כמו שאנחנו רואים שרבנו מאיר בנו את הנקודה הזאת. יש דיבור שרבנו אומר, לא באתי לעולם אלא להאיר את דרך התפילה, את הנקודה של התפילה. כי באמת, ונתן מאוד מעריך בליקוטי הלכות, שעל ידי התפילה אדם יזכה לכל המדרגות, לכל המעלות ולכל התיקונים שלו. אדם יכול לזכות על ידי תפילה. וכאן אנחנו צריכים לדעת, תמיד עובר על כל אחד מה שעובר. עולים, יורדים, נופלים, הולכים ימינה, הולכים שמאלה. זה סיבובים שצריך לעבור בעולם הזה. לכן יש מסיבות. למה יש הרבה מסיבות? כי זה מסיבות, זה לשון סובב, מסתובבים. זה הסיבובים שאדם צריך לעבור בעולם. לכן גם זה, למה זה בטבע, מסיבות טבע? זה ברסלב. סיבות טבע זה הסיבובים שצריך לעשות ביערות. אם אדם לא הלך להתבודדות, אז שוכם אותו למסיבות טבע. או שתהיה במסיבות טבע, או שתהיה בהתבודדות. אבל חייבים לתקן את היערות. אז הפרדינים, היער זה פרדינים. אז צריך לתקן את כל העניין הזה. אז זה הצדיק ששוחט את קליפת השור. זה השוחט ששוחט את קליפת השור. זה בחינת משיח בן יוסף שמאיר, מאיר בעם ישראל את הנקודה של התפילה. מכניס בנו את הנקודה של התפילה, אבל בא מלאך המוות ושוחט את השוחט. למה? מדוע? אז אומר, זה כתוב כבר בגמרא במסכת סוכה, וזה מובא עוד בספרים הקדושים, שיש גזרה על משיח בן יוסף. בגלל אבון חטא ירובעם בן נבט, שהוא בעצמו היה צריך להיות משיח בן יוסף, בגלל שהוא חטא, נמשך גזרה על משיח בן יוסף, לכן רבנו הארי הקדוש תיקן להתפלל שמשיח בן יוסף לא יהרג. יש כזה עניין שלם בפני עצמו, שאנחנו צריכים להתפלל, כמו שמי שזוכר בסידורים הספרדים, בברכת בוני ירושלים, אז מתפללים שמשיח בן יוסף לא יהרג. זה מאוד חשוב להתפלל את התפילה הזאת. כי זה, כשיש גזרות חס ושלום על עם ישראל, אז יש צדיקים, יש בכל דור ודור כמה צדיקים, ואומר הגאון מווילנה, שהם מבחינת משיח בן יוסף, ואז הם צריכים להרג על קידוש השם ומצילים את עם ישראל. וזה.
אז זה אומרת גם הגמרא במסכת סוכה, שיש כזאת גזרה. ואז אתה הקדוש ברוך הוא ושחט למלאך המוות. זה לעשות, מגלה את הגאולה, מגלה את משיח בן דוד. בעזרת השם, אנחנו מאמינים שעד הפסח הזה יש לנו עוד 10 ימים. כבר ישחט כבר את מלאך המוות, את כל הדשים למיניהם, את כל החרסים למיניהם, כל המראין בישין האלה. הקדוש ברוך הוא ישחט אותם ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה. עכשיו, אנחנו רק רוצים לחזק, לעורר את כל הנושא, את כל העניין של ההפצה. אז רוצים להגיד משהו. זה, ברוך השם, יצא לנו להיות בכמה מקומות בשבועיים האחרונים, להסתובב קצת בארץ. ורוצים להגיד שברוך השם, הצימאון לדברי רבנו זה הולך וגדל. זה הולך וגדל, יש ממש צמא גדול, ברוך השם. ואנחנו מאמינים שזה הגאולה בעצמה, שבכל מקום ורקום כל כך רוצים. פגשתי איזה יהודי בבאר שבע, אז אמר לי, ברוך השם, יהודי שעוסק הרבה בעולם העשייה, אמר לי, כל פסיעה ופסיעה אני לא יכול לעשות בלי רבנו. אני אומר, אני צריך שרבי נחמן יהיה לידי בכל מקום שאני הולך. והדבר הזה הולך ומתעורר ומתחזק, ברוך השם, זה בגלים גדולים מאוד. ואנחנו, כשאנחנו זוכים לעסוק בהפצה של של דברי רבנו, זה כפשוטו, זה לגלות את הגאולה. לגלות את הגאולה זה לגלות את רבנו, לגלות את הצדיק האמת, שאין היום שום דרך. אין אנשים, אין שום אחיזה, אין כלום. הפסיכולוגים לא יודעים מה הם עושים. הפסיכיאטרים בכלל לא עושים את הנשמות. הכל זה בלבול אחד גדול. אבל ברוך השם, שהשם זיכה אותנו. השם זיכה אותנו לדעת בכזה דבר גדול ונפלא. זה ממש כפשוטו. אנחנו רואים. מישהו אמר לי, אבל כל התקשורת וכן הלאה. אמרתי לו, בוא אני אגיד לך משל על הדבר. היה מעשה שהיה איזה משפחה, הכינו את השבת. היה עוד שעה צריך כבר להיכנס שבת. אז היה לחץ גדול, אז האישה אמרה לבעלה, מתוך הלחץ היא אמרה לבעלה, תעכב את השבת בשעתיים. אמר לה, איך? היא אמרה, תתפלל שהשבת תתעכב עוד שעתיים. שמש בגבעון דוב. אמרה לו. אז הוא הלך להתפלל שהשבת ירד עוד שעתיים. אבל היא לא ירדה עוד שעתיים. אתם יודעים למה היא לא ירדה עוד שעתיים? כי השבת יורדת. זה, אנחנו לא יכולים לשנות את זה. השבת יורדת לעולם. אבל הזוהר הקדוש אומר, הצדיק נקרא השבת. האור של הצדיק יורד לעולם. אז זה לא משנה מה ידברו בכל העולם. מהתקשורת, עד המאמונים והמסתירים. זה לא יעזור שום דבר. האור של משיחים יורד לעולם. האור של רבנו יורד לעולם. אנחנו עכשיו כבר אחרי חצות יום שישי. לכן זה רק הולך ומתגבר. זה יש זכות ומצווה מאוד גדולה שאנחנו נעסוק בזה. נעסוק בהפצה ונלך כל אחד. כל אחד במה שהוא יכול. אחד המרבה, אחד הממית. אבל זה עניין מאוד מאוד גדול. כפשוטו הנשמות צמאות מאוד. ממש מאוד צמאות. כמו שאמרנו כמה פעמים, אני בטוח שזה עניין של כמה חודשים. נתניהו מרים טלפון לאחד המשפיעים של ברסלב. אומר, תגיד לי דיבור אחד ברבנו. אין לי חיות. מה? זהו, אז אני לא יודע באמת איך זה יסתדר עם אוקראינה, ממשלת אוקראינה, אבל לפחות שהיא כבר עושה התקשרות מפה, עוד לפני הנסיעה. נלמד אותו, נגיד לו, ביבי, אתה, כל ישיבת ממשלה, צריך להתחיל, ברני מקשה את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים, בפרט לרבנו הקדוש. תלמדו כמה דקות השתפכות הנפש. וככה זה יהיה. זה פשוט, זה יורד לעולם. אז בכל מהדורת חדשות בטלוויזיה, אתה עוד מעט אתם תראו את השדרן, ואתה אומר, השעה 8, מהדורת החדשות. הרי אני מקשר את עצמי לכל אז ברוך השם שאנחנו רק צריכים לעסוק בשלנו. לא צריכים להיות מוטרדים. זה לא, הם מדברים הרבה, אבל זה סתם דיבורים. דיבורים בעלמה, אין להם על שום דבר בכלל לאחד. הם מסכנים. אנחנו לא כועסים עליהם, פוך, אנחנו אוהבים אותם, מתפללים עליהם. בעזרת השם, יש כל השיעורים של ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, הכל יהיה בכל המהדורות. במהדורת חדשות, שיעור בליקוטי מוהר"ן. יהיה כמה שירים, סיפורי מעשיות. ככה זה כל יהיה. ככה זה כל העולם, בתי קרקסות. יהפכו להיות בתי מדרשות של הצדיק האמת.
אז אנחנו צריכים עכשיו, אנחנו לזכות להיות כלים וחיילים של רבנו. ממש להיות כלים וחיילים של רבנו, לתת דיסק, לא יכול, אדם לא יכול, תיתן, תקנה, תבקש ממישהו שיפיץ בשבילך, ובעזרת השם, בזכות זה, תבוא הגאולה במהרה בימינו. אמן.